בשל או בסיר, תבשיל של אפונה וגזר, ברוטב עגבניות ובצל, תבשיל טעים וקל הכנה. תבשיל של אפונה וגזר, פשוט וקל הכנה. חיממתי סיר, אני שופכת בפנים כשלוש כפות של שמן קנולה. השמן חם, קודם חתכתי כשלושה בצלים לפרוסות כאלה, לא דקות במיוחד. אני מוסיפה לשמן, אני מתגנת משהו כ-2-3 דקות עד אשר הבצל קצת נהיה יותר שקוף והוא מתרכך. לאחר כ-3 דקות הבצל שלנו קצת התרכך, טיפה קיבל צבע, לא צריך הרבה. יש לי כאן כ-4 עגבניות שאני חתכתי לקוביות. עכשיו אני מכינה כמות של 2 שקיות של אפונה וגזר קפואות של סנפרוסט. ניתן להכין רק שקית אחת, אז כמובן זה חצי כמות, זה 2 בצלים ו2 עגבניות. פה שמתי 4 עגבניות, הוספתי אני מוסיפה עכשיו לקט אפונה וגזר, 2 שקיות, אני עושה כבר לשישי שבת שיהיה לי. זו כמות ענקית, אבל אתם יכולים לעשות רק חצי. אני מוסיפה גם מלח ופלפל. בהתחלה אני אשים ככפית של מלח, כפית קדושה. אני חושבת שנצטרך עוד פלפל שחור גרוס או פלפל רגיל. אני שמה כפית של פפריקה מתוקה, אפילו כפית וחצי. יש לי כאן רסק עגבניות טרקיז, רסק רגיל. אני שמה משהו כמו 2 כפות קדושות, עוד טיפה נשאר בתוך הסיר. אני מוסיפה גם מים, מים רגילים מהברז או מים מסוננים, קצת, משהו כמו חצי ליטר שמתי. כמובן מי שאוהב שום יכול להוסיף את השום לאחר שהבצל יתרכך, כמובן לממש כמו דקה של ערבוב, לא לשרוף את השום. אני מערבבת את הכל. אם יהיה עוד צורך במים אני אוסיף במהלך הבישול. זהו, אני מכסה את הסיר ונותנת לזה ככה שזה ירתח. אחר כך אני אנמיך את האש למשהו כמו אולי רבע שעה של בישול. כמובן שהירקות צריכות להיות מבושלות, אבל לא רכות מדי, כי זה רך מדי, זה לא טעים. וזהו, תבשיל פשוט של אפונה וגזר במהירות, ויש לכם תוספת לאורז, לפירה, למה שאתם אוהבים. זהו, האפונה והגזר שלנו מוכן, תבשיל טעים ומהיר הכנה. מי שרוצה יכול להוסיף גם פטרוזיליה או שמיר קצוצים ככה מעל, זה ייתן עוד טעם או יופי. וזהו, תבשיל אפונה וגזר בקלי קלות.